לא כל דבר בחיים אפשר לבטח, אבל את הבית שלכם דווקא כן, ובאופן מותאם בדיוק עבורכם. כי בית זה הרבה יותר מרק נכס. זה קפה של בוקר, בריכה בקיץ. אז אם כבר יש לכם דירה, כדאי לדעת איך לשמור עליה באמת. נכון שאנחנו מדינה שאין בה הרבה גשם, אבל רוב נזקי המים דווקא מגיעים מהצינור הקטן הזה מתחת לכיור. מהטלוויזיה שנפלה ועד הקרמיקה של סבתא אפשר לקבל כיסוי לנזק תאונתי בתוך הבית. יש לכם רכב חשמלי? גם עמדת הטעינה יכולה להיות חלק מהביטוח, רק ודאו שהותקנה על ידי חשמלאי מוסמך. בריכה בחצר? אבל בין אם זאת בריכה פרטית או בריכה מתנפחת, כדאי לבטח אותה מראש. אוספים מיוחדים ופרטים יקרי ערך? אפשר לכלול גם אותם בפוליסה. ועוד משהו לקיבוצניקים שבינינו. תנאי הביטוח מותאמים במיוחד לאורך חיים קיבוצי, כולל שמירה על כיסוי ברכוש המשק. נסעתם? הדירה לא מאוישת? הכיסוי נשאר בתוקף בלי הפתעות ובלי תוספות. אז גם אם אין לכם דירה חדשה, יש לכם בית. וזה לגמרי מספיק כדי להתחיל לבטח אותו כמו שצריך.